אני מחפשת איש פשוט, עושה סיבוב בשוק, לב טוב ושומר כשרות, זה מה שחשוב, שיהיה לו כסף כי זה לא כללה, איש קליל, גר קלאב, גבר שאפשר לסמוך עליו, בעל בלי קולה, מחלקת נקודות, תוספוח. אם הוא טוב עם אמא שלו, לא חושב מהכיפה שלו, יהודי כשר ברוך השם, איש רגיש מתחשב, עושה פפרוני על הפיצה, אם הוא מנצח אותי בפיפה, מבשל לי שישי לקידוש, אני לא צריכה הרבה, איש פשוט בקיצור. רשימת קנייה, ביצים, חלב, הוא יקדש אני אפריש חלב, שישי, שבת, עוד אחד לרשימת קנייה, קצת חריף, וואג'ואז, בסוף השימו יצא לי שטעת איתי, שישי, שבת. אני מחפשת איש פשוט.